استا درفتێکی بۆ ڕەخساوە و هێزەکانی کوردی لە ڕاستیدا ئەو ئامادەیان هەیە. זה אמור היה להיות הרגע המכונן של המלחמה הזאת. לצד ריכוך אווירי מסיבי, חיסול הצמרת האיראנית ופגיעה במערכי הטילים ובסיסי הצבא, בימים הראשונים התקיפות של ישראל וארצות הברית התמקדו גם בצפון מערב המדינה. שם פגעו בתחנות משטרה, מרכזי בסיס ובכוחות הביטחון של המשטר בחבל כורדיסטן. זה לא היה מקרי. המהלומות האינטנסיביות האלה נועדו כדי להניע את שלב ב' של המערכה, התוכנית הסודית הגדולה, הפלישה הקרקעית. You can't do revolutions from the air. There has to be a ground component as well. There are many possibilities for this ground component, and I take the liberty of not sharing with you all those possibilities. עשרות אלפי לוחמים קורדים, חמושים, חודרים את הגבול מעיראק לאיראן בליווי אווירי של ארצות הברית וישראל. בדרך הם גם מחמשים קורדים בצד האיראני של הגבול וממשיכים עד טהרן. چونکە هیوادارم ئەو کارێکە لەلایەن موساد یا لەلایەن ئیسرائیل و ئەمریکاوە لە دەستیان دێ لەو هەلومەرجەدا لەگەڵ کورد ئەنجامی بدەن. הארגונים הקורדים החמושים נערכים לרגע הזה שנים. יש להם קשרים קרובים עם המוסד וה-CIA, שלפי פרסומים זרים חימשו אותם ואימנו אותם למבצע הנוכחי. המהלך הזה אמור היה גם להצית מחדש את נס המרד של האיראנים עצמם. למרות המוטיבציה העצומה של אנשי האופוזיציה, אחרי ההתקוממות שהסתיימה בטבע, ההבנה שלהם הייתה שבלי אמל"ח אין להם סיכוי מול מכונות ירייה שמופעלות בידי אנשי משטר חסרי רחמים. המתקפה האווירית לצד פלישת הקורדים היו אמורים לפרוץ את מחסום הפחד. המבצע הזה תוכנן על ידי המוסד. כבר לפני עמקל אבי הארגון התניע את המהלך ובחן את סיכויי מיטוט שלטון האייתולות. לפני המלחמה הנוכחית, ראש המוסד דדי ברנע הציג לנתניהו ולבכירי הממשל האמריקאי את תוכניתו לצד הערכה, היתכנות ממשית להפלת המשטר. Thousands of Iraqi Kurds have launched a ground offensive in Iran. יותר מ3 שבועות חלפו מאז הדיווחים שהקורדים כבר חצו את הגדר, ודבר לא קרה. התוכנית שהייתה אמורה לצאת לפועל בשתי הזדמנויות שונות ירדה מהפרק. אז מה קרה שם מאחורי הקלעים? מתברר שהתוכנית הזאת הייתה מלאת חורים. שורה של בכירים ששוחחנו איתם תיארו אותה כדמיונית, עם היתכנות נמוכה במיוחד. באמן סברו שסיכויי הקלושים. למרות זאת, היא הוצגה לדרג המדיני כאן ובארצות הברית כתוכנית פעולה הרמטית. הקורדים נרתמו, נאמר להם, הביצוע יכול לצאת לדרך. הקלף הזה סייע לנתניהו לשכנע את טראמפ לתקיפה המשותפת של שתי המדינות. הסיבה המיידית לאי מימושה קשורה להדלפה. התוכנית שלא נלחשה אפילו באזורים הכי מסווגים במערכת הביטחון מצאה את דרכה לפרסום בתקשורת הבינלאומית. 3 ימים אחרי תחילת המלחמה, דוברת הבית הלבן כבר נדרשה לספק תשובות. Reportedly is considering arming Kurdish forces in the hopes of inspiring a popular uprising in Iran. I could comment on the fact that the president has held many calls. He did speak to Kurdish leaders with respect to our base that we have in northern Iraq. But as for any report suggesting that the president has agreed to any such plan is completely false. אחריה גם הנשיא טראמפ עצמו. In a phone interview with Reuters, Trump said he called on Iranian Kurdish forces to launch attacks. בכיר ישראלי אומר לנו, הקורדים הזדעזעו שזה בתקשורת ודחו את הפלישה. זה הרס את מאמץ האש המסייע. נתנו לאיראנים להסתגל, להתכונן. הוא הרשי נזמי לאסטאדה ברסטי רנגריסק ב. כעבור כמה ימים שוב שקלו להוציא לפועל ושוב בוטל. אחרי הביטול הזה, התוכנית ירדה לכאורה מסדר היום. I don't want the Kurds going in. They're willing to go in, but we really, I've told them I don't want them to go in. אלה היו טעויות שניתן לכנות טקטיות, אבל היו גם חורים אסטרטגיים יותר בהיתכנות של התוכנית הזאת להתממש.
בנות הברית של ארצות הברית הפעילו לחץ גדול על האמריקאים לשכוח מזה. בראש ובראשונה ידידו של טראמפ, ארדואן, שנוא נפשם של הכורדים. גם מדינות המפרץ לא התלהבו מחשש שאיראן תופרד לכמה מדינות שונות בשליטת מיעוטים שונים, מה שישפיע על היציבות האזורית. היה חור נוסף בתוכנית, המוכנות של הכורדים עצמם. מצד אחד, אלה התחמשו והתאחדו, יצרו קואליציה בין הארגונים בצפון עיראק בחודשים שלפני המלחמה. אבל מנגד, עד כמה כוח של אלפי לוחמים חמושים מסוגל להכריע מדינת ענק שלא נשברת בקלות, כשארצות הברית וישראל לא מוכנות לשלוח כוחות רגליים פנימה. לאסטאדה והריסקי בבי אויקה שרה סוזי ראסתקיני אמריקאו پاڵپشتی ڕاستەقینەی ئەمریکا و ئیسرائیلی لە پشتبێ ڕژیمی ئێران زۆر بە ئاسانی دەتوانێت خەڵکی کوردستان بەگشتی و هێز و لایەنەکانی کوردستان سەرکوت بکە و هێرشێکی بەربڵاو بکاتە سەر ئەو هێز و لایەنانە. ויש גם את הפיל שבחדר, משבר האמון בין הכורדים לאמריקאים. במשך עשור הם נלחמו בדאעש על אדמת סוריה, ואחרי שהכריעו אותו, טראמפ הפנה להם את הגב והלך עם ארדואן ואחמד השארה. החשש שלהם הוא שלא יקבלו עצמאות או אוטונומיה אחרי שוך הקרבות, ובכלל, אם האיראנים לא יהיו על הקרשים, איש לא יעזור להם מול הנקמה שתבוא. بەڵام ئەو ترسە لەلایەن هەندێک لە کوردی شەو بەڕاستی لە ئارادایە، یعنی دەڵێن ئەگەری ئەوە هەیە لە ناکاو ئەمریکا پشتی کورد بەتاڵ بکە و ڕژیم خەڵکی کوردستان قەتڵ و عام بکە. ئەو ئەگەرە یا ئەو ترسە لەلایەن هەندێک خەڵکی بەتایبەتی خەڵکی ئاسایی و بەشێک لە هێزە سیاسەکانی کوردستان هەیە. חודש מאז תחילת המערכה, בעוד צה"ל הכין תוכנית לחיסול בחירי המשטר ופגיעה בתוכניות הגרעין והטילים האיראנים שמסכנות את קיומה של ישראל, הרי שהמוסד התמקד במיטוט המשטר עם הבטחות לשורת הפתעות שלא התממשו עד כה. נתניהו אימץ והתאכזב, טראמפ העלה תהיות על מה השתבש שם, ומזמן כבר שינה כיוון.